שלום לכם צופים נחמדים ואנשים רשומים של חדשות טובות חיפה וחדשות חברתיות. אתמול היה משהו מדהים אצלנו בעמותת יד עזר לחבר. בא בן אדם ששם שלו מיטשל הלגר. זה בן אדם מיליארדר שיש לו, לפי מה שאני רואה בוויקיפדיה, 2.2 מיליארד דולר. לפי גרסה פורבס, שנת 2015. משהו היה מאוד רגיש ונעים, שבן אדם הזה בא לעמותת יד עזר לחבר, שאני כבר אמרתי, לבית חם לניצולי שואה. והוא ראה כל האנשים פה ודיבר איתם וישב איתם, וגם סיפרו לו סיפורים מרגשים מאוד. הוא היה עם המשפחה שלו, ככה שאני הבנתי, זה היו בנות, ארבע בנות. זה מאוד היה נעים שהוא בא לא לבד, וכמו שאתם רואים עכשיו בתמונות שלכם, הוא בא באיזה כזה אוטו יפה, בחיים לא ראיתי בפנים, וואו וואו וואו, זה משהו מדהים. כמו שאתם רואים, כיסאות והרצפה, זה פשוט בלתי חלום שלי לשבת שתי דקות שם, אבל יצא לי קצת לצלם כמה שקופיות. אבל לא מדברים על זה, פשוט רציתי לציין בכתבה כזאת קטנה על זה שאנשים בגובה כזה, שבעלי מכבי חיפה, באים ולא שוכחים על ניצולי שואה. תודה רבה לכם, ומי שעוד לא התחבר אלינו, בבקשה שימו לנו לייק. תודה רבה, ניפגש. שאנשים סבלו בשואה, ואנחנו כעמותת יד עזר לחבר עושים לאנשים שעברו את כל התופת הזאת לתת להם עכשיו נחת רוח ולעשות להם טוב על הנשמה. ואני רוצה לתת לאישה או אפילו לשניים שידברו מה הם עברו בשואה בקצרה. אז אני רוצה לקרוא לשושנה קולמר, שהיא תספרי את העבר שלה בכמה מילים. שושנה היא בת 96, 7 היום, מאחלים לה המון בריאות. אני כאן היה מאוד טוב, ואנשים מאוד טובים. שמעון מאוד טוב, וחלה גם טובה מאוד כמו אימא. ניקול טוב, יש שם עופר טוב, זה הכל טוב. מאץ'. אני כאן בחיפה כי יש לנו משחק כדורגל חשוב היום. But really, being here now is puts things in perspective. בשבילי להיות כאן שם את הדברים בפרספקטיבה הנכונה. My mother is a Holocaust survivor as well. אמא שלי היא גם ניצולת שואה. She lost her mother, her father, איבדה את אמא שלה ואת אבא שלה, her brother, אח שלה, and many relatives. ועוד קרובים אחרים שלה. As far as we know, she is the only survivor. כמה שאנחנו יודעים, היא הניצולה האחרונה במשפחה. So, coming here today, I have is very close to my heart. בשבילי לבוא לפה היום זה דבר שהוא מאוד מאוד קרוב לליבי. To me, it is amazing that there are people like Shimon and others who have conceived and followed through